שמתחילים את הפלייאוף. הנה שולמה לפרנק רובינסון מול ברייסי רייט, מוציא את הכדור וקני לאוסן משחרר שולמה סטולרו קני לאוסן. וואו, הנה שולמה מכניס את הכדור וגם זה טוב. לאוסן יש לו יד מהטווחים האלה, זה אוטומט. נכנס לכושר, נותר עוד פתוח. לאוסן בינתיים עם 5 נקודות זריזות. כי אתה יודע שפרגו ילך עד הסל ויש לו את היכולות. וואו, לאוסן מפוצץ כאן את סוף ביחד. לאוסן, בום. אתה יודע מה, תקשיב. הובר, לוקח עוד זריקה מרחוק. ארבול שני, משלושה ניסיונות. לאוסן מתקן. זהו, היה באיטליה, הוא יודע מה זה. לוסן שקה. בקושי הגיע לתקציב מינימום, האמת שאפילו לא הגיע לתקציב מינימום, פשוט הורידו לה אותו. אבל עושה היופי של עונה עם סיבוב שני, באמת הצלחנו. רובינסון. עוד ניסיון מחוץ לקשת, טוב מאוד. קני לאוסן. ליונס. מסתובב, מוציא החוצה. ובום! ראשונה במיוחד ברבע השני, הנה ניסיון מחוץ לקשת, וואו, זה נכנס! קני! לפריינטה, לאוסן, זורק, צולף! הוא לוקח עוד אחד! קני! לוויליאמסון, לוסון לשלוש, יש לו אותה. שלושה שנייה כבר של נהריה. קטעים ואת השנים שלהם, בינתיים בואו נהיה קצת כדורסל, הנה רן אסנטי, יוצא כדור החוצה, לאוסן זורק, טוב מאוד, יש לו את זה. רגע, יחזור, אולי נותן לו לעבור. לאוסן, שלושה עליו, ומצליח למצוא את הבעד, ועוד איך. אוי! איזה דאג! הנה שוב זה קורה, הפעם לואיס יוצא, רוטמן מתגלגל פנימה, לא מקבל את הכדור, לאוסן עם הטיה אחת, זריקה אחת שנכנסת פנימה, בגנר, מסבכת את גלבוע גליל, בטח אחרי הניצחון של אשדוד, ועכשיו עוד שלשה. איזו מסירה, חבר'ה. לוסון מקבל. מניח את השתיים, בדרך כלל. בום. שולמן. מסנטי לא לוקח את הזריקה. קני לאוסון דווקא כן, והוא מדייק. אבל רק לשתי נקודות. אף אחד לא לקח את זה. לאוסן, שלוש, צולף, יופי, שבע הפרט. דברים הולכים יותר קשה, 13 נקודות לכל קבוצה. לאוסן רוצה עוד שלשה, נכנס, קני לאוסן, שתי שלשות. הנה הכדור, קני לאוסן, זורק, לאוסן! הנה עוד ניסיון מחוץ לקשת, עוד פעם לא טוב, אבל הפעם גם זה לא נכנס בסוף בפנים. וואו, לאוסון! יפה! קני! בסדר. כדור יוצא החוצה. ולאוסן! בום! בין הרגליים, זה היה יפה. ברוטבר, שולמן. מוציא החוצה, ניסיון לשלוש, יופי, זה נכנס,
מצליח כי קני לאוסן עם הריבאונד. לאוסן חופשי לגמרי, בום, קני וטוב. טוברסון לידו, לאוסן מחכה על קשת השלוש, וויליאמסון נותן ללאוסן, נעריה השאיר את נעריה קרוב קרוב, עכשיו שולמנים לכדור ולוסון, יש לה שעה של לוסון, בסי, ביי טוב יואו, עוד שלו וואו, איזה הנה עוד סל של נעריה וזה תזכיר, הייתה לו פציעה מאוד ארוכה לאבי בן שימול גם בצד השני, אבל יש מי ש... עוד רוטבר לא מוציא החוצה לורסון, כדור ראשון סל שלוש מעבר לזה אז גם אלכסנדר עם מאזן דו ספרתי זה השלושה הכדור הולך ללוסון בתוך הצבע שניים עליו הראשונה שלו בחוץ השנייה כבר הולכת תראה ואת ההוצאה הם היו חייבים לזרוק כי ביורוליג אין לך הרבה מצבים השלשות את הרבע השני בהגנת 3-2 שמאוד אהובה למאמן שלהם יודע לזרוק מבחוץ כשהוא פנוי ולדייק לוסון יעשה בשבילו לאוסן עם השלשה קובר את השלשה הזו מוציא כדור ללאוסון מהפינה, קובר את השלשה הזאת יפה מאוד בוא נראה אם נעריה יודעת לייצר עוד נקודות לאוסן מעל דונטס נחסם שם, לאוסן עוד זריקה כדור הזה בפנים חבר איזה יופי של כדור! סנטים שלושה אחת וזה מגיע שבוע אחרי שקבע סי קריירה שזה 15 נקודות קורא הניסיון השלישי זה הולך